בסוף השבוע שעבר שוחרר ממעצר אמיל אליהו. אמיל הוא תושב אור עקיבא שנחשד בחטיפת בנו. הנה תיעוד רגעי מעצרו של אמיל בתחילת החודש, אחרי כמה ימים שהמשטרה חיפשה אחריו ואחרי בנו שהיה עמו, אבל הוגדר כנעדר. זה שערוריה מה שקורה, ועם כל ההוכחות ועם כל העובדות שיש לי, כל מה שעשיתי וכל מה שאמרתי, אף אחד פשוט לא מקשיב לי. אני לא חטפתי ולא גנבתי אותו. לא. הוא לא פעם ראשונה כבר בורח מהבית ומתקשר אליי. אני אבא שלו, ואני חייב לעזור לו. ואם גם אני יודע שברגע שימצאו אותנו, אני אכנס לכלא ואני אעצר. אני מוכן לעצר. אני מוכן שיעצרו אותי ולהיכנס לכלא. אני מוכן על הכל, ואני אלחם על הבן שלי עד סוף חיי. אמיל אליהו, שלום לך. שלום, ערב טוב. מה שלומך, אמיל? בסדר. כל יחסית כמובן, אבל בסדר גמור. עדיין במעצר בית, יותר נכון? יותר טוב מאשר להיות מאחר. כן, נכון. עדיין במעצר, אמיל. נכון. כמה ימים? עד 10 ימים. ואיך עוברים עליך הימים האלה? בעיקר מחשבות על הילד שבעצם לא ראית מאז, נכון? נכון. מאז המעצר לא ראיתי אותו, ולא שמעתי, ואני לא יודע מה שלמה. כן. אני מאוד מתגעגע אליו. כן. ימים קשים, אתה אומר. אמיל, אני רוצה שתשתף אותנו איך אבא, שבסך הכל רוצה להיפגש עם הילד שלו, הופך בעצם להיות חשוד, ואולי גם נאשם בחטיפה שלו. יכול להיות שיגישו נגדך כתב אישום בעניין הזה. איך זה קרה? אני חושב שכל גבר במדינת ישראל הוא חשוד פוטנציאל ל... כל השערוריה, מה שקורית. אם אבא אוהב את הילד שלו ודואג לו ונותן לו את הכל, אז הוא נהפך להיות לחשוד אוטומטית. ככה זה מתנהל במדינת ישראל. אבל אני מאמין שבעזרת השם הכל ישתנה, וגם ישמעו לנו לגברים שאנחנו אבות ואבות טובים. ומגיע לנו לא פחות מאנשים. אמיל, מבלי להיכנס כמובן... להיות עם הילדים שלהם. כן, מבלי להיכנס לתוך הסיפור המאוד אישי, שהוא סיפור של גירושים מורכבים, אני יכול להניח, אבל כן. בכל זאת, אתה מוצא את עצמך באותו יום, שוכב שם על הכביש, הנה התמונות עם כל שוטרי היסם שם מסביבך, באותו מעצר אלים, מעצר שכולו מתרחש בעצם לעיני הילד, נכון? כל זה קורה לעיני הילד. כן, באותו יום כל מה שרציתי לעשות זה קודם כל שהילד שלי לא יראה את זה. איך שנודע לי שהילד נעדר ומחפשים אותנו. כמה שעות לפני המעצר החלטנו לצלם את הסרטון הזה, שכולכם בוודאי ראיתם. להסביר לכל העולם ולכל עם ישראל שהילד לא נחטף. הילד ברח מביתו של אמו, לא בפעם הראשונה. ואני כמו אבא, וכל אבא וכל גבר נורמלי, היה מתנהג בדיוק באותה רמה. והילד בא אליי. כן. וזאת אני מציין כבר לא בפעם הראשונה, שהוא מתקשר אליי בערב, לקראת הלילה, ואומר שאני עומד ברחוב, ואבא תעזור לי. כמובן שלא חשבתי פעמיים, התקשרתי אליה לא מעט פעמים, גם במהלך הימים שבילינו איתו ביחד. כן. אבל איך, לשאלתך, איך הגיע המצב, בדיוק איך שנודע לי והקלטנו את הסרטון, החלטנו שאני מחזיר אותו לאמו, ולאחר מכן ניגש לתחנת משטרה, והתקשרתי אליה בדרך להגיד לה שתרד לקחת את הילד. כן. שכנראה הולכים לעצור אותי. ולצערי לא הספקתי להעביר את הילד. הוא ראה את הכל, ומאוד קשה לי עם זה. ואם אני מתעכב לרגע, אמיל, על הסרטון הזה, אז היו לך איזה שהם התלבטויות, אולי הסרטון הזה שם את הילד במקום מאוד מאוד בעייתי? אתה יודע שאת העניין הזה שלך מול גרושתך, מול האמא של הילד, ויש את העניין של הילד, שאולי צריך לעשות את הכל
כדי לשמור עליו מחוץ לכל המאבק הזה. חשבת על זה ש... מנסה וניסיתי לעשות את זה כל הזמן, ואני אמשיך לא להכניס אותו לכל הבעיות האלה. אבל יותר מזה אני אגיד לך. זה היה רעיון של הילד ברגע שהוא ראה את התמונה, ילד נהדר בן 8 ומאשימים את אביו בחטיפתו, אז הוא הציע לי, אבא בוא נצלם גם אנחנו. כן. ונעלה את זה בפייסבוק, באינסטגרם, הוא מכיר את זה יותר טוב ממני. הילדים היום הרבה חכמים, הרבה יותר חכמים מאיתנו. וקיבלתי את הרעיון הזה וצילמנו. בתקווה שעם ישראל ישמע ויבין שלא הייתה פה שום חטיפה. כן. היינו איתו בחוץ ובכל המקומות הציבוריים, כמו גני שעשועים, קניות וטיולים, וכמו כל אבא שמתעל בחג עם הילד, עד לאותו רגע שנודע לנו שמחפשים אותנו. אמיל, אני יכול להניח שקיבלת הרבה מאוד תגובות מצד גברים גרושים, גברים שמצאו את עצמם בסיטואציה דומה. מה אתה עונה להם? מה אתה משיב להם מהניסיון שלך, ממה שעבר עליך באותם ימים, או בימים האלה למעשה? אני מודה להם. מודה, ואני בטוח שאני לא היחידי, וצריך לשים לזה סוף. שגם יקשיבו לנו, שיראו בנו אבות, כן, לכל דבר, ולא רק למזונות וכל מה שנובע מכך. אני אבא, לא אדבר על עצמי, אבל אנשים שמכירים אותי לרגע לא היה להם ספק שהילד במצוקה או באיזושהי סכנה. איתי הוא היה בטוח, כן. היה לו כיף. קשה לי פשוט לדבר, כן, על זה קצת. אני מבין. אמיל, אנחנו רוצים להודות לך ולאחל לך שדברים יסתדרו, שתוכל לראות את הילד ולגדל אותו. תודה רבה. כמו שאבא צריך לגדל את הילד שלו. תודה רבה, אמיל. תודה. תודה.